ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו נמצאים עכשיו בימי בין המצרים, וכמו שכולנו יודעים, בתוך ימי בין המצרים יש לנו שתי הילולות של צדיקים, למעשה שלוש, יש הרבה יותר, אבל שניים, שלוש מוכרות. אחת זה ההילולה של הרמק, זה מחר בערב, כ' ג' בתמוז, שאהרון הכהן, התורה אומרת, באחד לחודש החמישי, בראש חודש אב, ויש לנו את הילולה של האריזל ב-אב, זה הילולה של צדיקים. כתוב, הגמרא אומרת, והרש"י מביא את זה, שיש משהו במיתת צדיקים מכפרת. למה נשמחה מיתת מרים פרשת פרה אדומה, אומרת הגמרא, והשם מביא, מה פרה מכפרת, לא רק על אדם פרטי שנטמע בטומאת מת, אלא גם על כלל ישראל. מה פרה מכפרת, וזרקתי עליכם מים טהורים, אף מיתת צדיקים מכפרת על כלל עם ישראל. יש משהו בפטירתם של צדיקים, שמכפר לכלל ישראל. לכן נשמחה פרשת מרים לפרה אדומה. ומתי זה מכפר? מכפר כאשר אנחנו לומדים את המהות שלהם, את התוכן שלהם, את הגדולה שלהם, ומאמצים אל ליבנו את הדברים שלהם. אז אנחנו במשך השיעור היום ננסה קצת ללמוד על גדולתו של הרמק, שמחר אמרנו הגדולה שלו. אנחנו ביקשנו מהרב מקובר שיבוא לפה. הרב מקובר, הוא כתב הרבה ספרים על מקום המקדש, על בית ראשון, על בית שני, על בית שלישי, וגם כתב ספר על הרמק. אנחנו מקווים שיבוא בהמשך ונדבר. רק מעט להקדים ולומר, קודם כל כללי, לגבי התפילה שאנחנו מתפללים לגאולה. הכתוב, האריז"ל כותב, שאדם צריך בימי בין המצרים להתפלל הרבה על הגאולה של עם ישראל, ולומר תיקון חצות, בבחייה, ודבר זה הוא תועלת גדולה לנפשו. זאת אומרת, לא רק תועלת לכלל ישראל, לא רק תועלת להקים שכינתא מאפרא, לא רק תועלת שעם ישראל יגאל, כמו שהיה ביציאת מצרים, שעם ישראל צועק ויזעקו וטל שבתם אל אלוקים מן העבודה. לא כמו שדיברנו רק שבוע שעבר על דניאל שהתפלל וצעק ובזכות זה עם ישראל יגאל, אלא גם מלבד התועלת לכלל ישראל, גם תועלת לאדם עצמו. עצם העובדה שאדם באמת בתקופה הזאת לא עסוק בתענוגות, אלא עסוק ב... תפילה לגאולה שלמה, זה בונה אותו. סיסו איתה מסוס, כל המתאבלים עליה. אני רוצה רק להעיר איזה משהו שאנחנו מתפללים עליו כל יום, מזכירים אותו כל יום, אשרי יושבי ביתך. אשרי יושבי ביתך, במה עסוק? אשרי יושבי ביתך למעשה, אולי אנחנו לא שמים לב, אבל זה תפילה לגאולה שלמה. כשאתה אומר פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון, מטבע הדברים אנחנו מכוונים, מה שכתוב בסידור שהקדוש ברוך הוא משפיע פרנסה. אבל הפשט של הפסוק זה לא על זה. אומר רבי יוסף קארו, יש לו ספר, פירוש על התורה. אומר, מה עסוק אשרי יושבי ביתך? מה התוכן שלו? אז הוא אומר, אשרי יושבי ביתך עוסק בקידוש שם השם בעולם, נכון? בכל יום וברכך, גדול השם מולל מאוד, גדולתו אין חקר, דור דור ישבח מעשיך, יהי שם השם מבורך מעתה ועד עולם. זה החצי הראשון. ואז יש שלושה פסוקים שעסוקים במלכות השם. יש אחד אומר, כבוד מלכותך יאמרו, וגבורתך ידברו. נכון? אז זה מדבר על מלכות השם. השני אחריו, להודיע לבני אדם גבורותיו, וכבוד אדם מלכותו. שוב אנחנו עסוקים, השם ימלוך לעולם ועד, להודיע לבני אדם, כל בני אדם, לא רק לעם ישראל. אחר כך עוד פסוק שעוסק במלכות, מלכותך
מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. איך אנחנו אומרים בפסוקים האלה ותהילים, באשרש ובתך. נו, איפה זה? יבוא אדם ישאל איפה זה? לא ראינו, ראינו שיש דאעש ויש האיראנים משתגעים. איפה מלכותך, מלכות כל עולמים? יש עוד, היום עוד טוב יחסית, היו תקופות, היה רוסיה, איפה הם? איפה מלכותך, מלכות כל עולמים? להודיע לבני אדם גבורותיו וכבוד אדם מלכותו. אז פה חסר פסוק. נפלה לא תוסיף קום בדת ישראל. היה גלות. נפלה עטרת ראשנו, נחרב את מקדש. לכן זה לא קורה. אף על פי כן, הקדוש ברוך הוא הביא לנו גאולה, שומח השם לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים. עיני כל אליך יסבר. על מה? על זה. על זה שהקדוש ברוך הוא יקים את סוכת דוד הנופלת. על זה נאמר, עיני כל אליך יסברו. על זה נאמר. וההמשך גם, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו. כי השפע, השפע, אוכלם, השפע שמגיע לעולם הוא מגיע משם, מבית המקדש. על זה נאמר, פותח את ידיך ומסבה לכל חי רצון, וכל ההמשך, קרוב השם לכל קוראיו, צדיק השם בכל דרכיו, קרוב השם לכל קוראיו, זה הכל עוסק בנפלה עטרת ראשנו, ובלהקים שכינתה מאפרה. זה כל השווה יושבי בתך, על זה זה עוסק. לכן חכמנו אמרו שמדברים על לכן גם הסיום, רצון יראה ויעשה, ואת שבתם השמע וישם, שומר השם את כל אוהביו, את כל הרשעים השמיד. זה הכל מדובר על הגאולה של עתידה להיות לעם ישראל. אז לשים לב, חכמנו אמרו שכל מי שומר תהילה לדוד שלוש פעמים ביום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. אז כתוב בספרים, הכוונה, בכוונה אתה אומר. מה זה הכוונה? אז אומר רבי יוסף קארו, זה פשט הכוונה. פשט הכוונה זה הפשט הכוונה הזאת. הכוונה שאנחנו מתפללים לגאולתם של עם ישראל, למלכותך מלכות כל עולמים, לממשלתך בכל דור ודור. על זה נאמר, קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. על זה נאמר, עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. וזה גם מתפרש במזמור שאחר כך. אנחנו אומרים, הללויה, הללי נפשי את השם, הללה השם בחיי וכו'. בסופו אנחנו אומרים, ימלוך השם לעולם, אלוהייך ציון לדור ודור, הללויה. אנחנו מזכירים ואומרים שהקדוש ברוך הוא ימלוך לעולם, לדור ודור, זה הגאולה. זה הפסוק שאנחנו מזכירים אותו תמיד. בכל הקדושות, שכל עניינו של המזמור הזה, זה בא לומר שהקדוש ברוך הוא מלכותך, מלכות כל עולמים, איפה? מאיזה מקום הקדוש ברוך הוא ימלוך השם לעולם? מירושלים, אלוהיך, ציון לדור ודור, הללויה. וגם המזמור שאחריו, זה בונה ירושלים השם, נדחי ישראל יכנס, שם גבול איך שלום, חליף חתים אסביח, שזה כולו עסוק בגאולה, בבניין ירושלים, וגם המזמור שאחריו, שעללו את השם מן השמיים, עללו במרומים, עללו כל מלאכיו, וגם אנחנו אומרים, מלכי ארץ וכל לאומים, שרים וכל שופטי ארץ, כולם, כל העולם כולו, ממזרח שמש עד מבואו מולל שם השם. זה המזמורים. והמזמור שאחריו, זה המזמור של שירו להשם שיר חדש. רש"י אומר בתהילים, כל מקום שנאמר שירו להשם שיר חדש, הוא מדבר על הגאולה של עם ישראל. כל מקום. ומה אנחנו אומרים? רוממות אל בגרונם, וחרב פיפיות בידם. לעשות נקמה בגויים, תוכחות בלאומים. יש בחינה אחת בגאולה, שהיא שבשעה שהקדוש ברוך הוא גואל את עם ישראל, אז הוא גם כן זוכים חלק לחילוי הרשעה. זה חילוי הרשעה. אז זה נאמר, תוכחות, לעשות נקמה בגויים, תוכחות בלאומים, והמזמור האחרון של הפסוקה דזמרה,
זה כל הנשמה תהלל יא הללויה, כל הנשמה תהלל יא הללויה. אז אם אנחנו שמים לב, כל המזמורים, מי אשרי ירשמי ביתך, כולם עסוקים בתפילה לגאולתם של ישראל. והאדם צריך לומר את הפסוקים על השפצה של פסוקת הזמרה בכוונה, בכוונה, בשמחה, בשירה, בהתלהבות, זה מה שצריך לומר אותם. גם, אם תשימו לב, גם המזמורים שלפני ואחרי, גם המזמור של יכבוד מתעסק בגאולתם של ישראל, וגם המזמורים של אחר כך, של ויברך דוד, ואז ישיר, השם ימלוך לעולם ועד, כי לאדוני המלוכה ומשל בגויים, ועלו מושיעים בארץ לנו ישפוט את הרסיו, גם הם, אבל הליבה של הליבה זה כמובן סיום ספר תהילים. אז כמו שאמרנו, אנחנו היום נעסוק בגדולתו של הרמ"ק, והרב מקובר כתב ספר מיוחד על זה, הרב הביא לנו את הספר, שהספר הזה עוסק בשבחים של הרמ"ק, שהיה במדרגה גדולה, הנה אנחנו, ואנחנו נלמד קצת לגדולתו של הרמ"ק מתוך הספר, אחר כך נבקש מהרב מקובר ש... הוא חיבר את הספר, שייתן לנו ככה, השמעיני את קולך. אז אמרנו שהרמ"ק היה רבו של הארי הקדוש. אני זוכר שפעם דיברתי עם הרב מקובר, אמרתי לו, שאלתי איפה הרמ"ק קבור? אמרתי לו, ליד הארי. אמר לי, לא, הפוך. הארי קבור ליד הרמ"ק. מי נפטר קודם? כתוב שהרמ"ק נפטר קודם, הוא היה רבו. בכלל, איך ידעו שהארי הוא ממשיכו של הרמ"ק? שהוא אמר לתלמידיו, מי שיזכה להגיד לכם שהוא רואה את עמוד האש, ככה, מי שיזכה לו, אז זה לכם שהוא ממשיך, שהוא ימשיך את דרכי. והארי ז"ל, כשלקחו את הרמ"ק לבית עולמו, רצו לקבור אותו, אמר להם, לא, העמוד ממשיך. הנה, אז, והוא הוביל אותו, המקום קבורתם של הרמ"ק ואחר כך גם של הארי הקדוש, זה מקום ש... עמוד, מה זה עמוד האש? מה זה עמוד ענן? אנחנו הרי מכירים את ה... והשם הולך לפניהם, זה גילוי שכינה, והשם הולך לפניהם בעמוד ענן לנחותם הדרך ולילה בעמוד אש להעיר להם. ויש גמרא במסכת כתובות שאומרת, על חכם אחד, רב שמואל ברב יצחק, שהגמרא אומרת, קינח נפשה, הפסיק עמוד הדנורה בנדידה לכולי אלמה. שכשהוא נפטר, היה עמוד של אש, בינו לבין כולם. אומרת הגמרא, וגמירה, למדנו, דלא הפסיק עמוד הדנורה, אלא לחד בדרה או לטרה בדרה. אז יש שיחות של הרבי מחבד, עליו השלום, הוא אומר את זה על הרמ"ק. הוא אומר, היה אחד בדרה, או תרה בדרה. תרה בדרה, זה לא קושיה מי זה תרה בדרה. תרה בדרה הוא היה תלמיד של רבי יוסף קארו, והוא היה דיין, דנחית לאומקא דדינא. יש תשובות שרבי יוסף קארו מביא, גם באבקת רוחל וגם בשו"ת בית יוסף, שלו, שהיה בצעיר, הוא כותב פסקים, הוא כותב עליו, פס, איזה תורה. זאת אומרת, הרמ"ק היה, כמו שאנחנו מכירים, את הרב עליו השלום, כן? כולו בחוכמת הפשט, דיין דנחית לאומקא דדינא, כולו בקי בארבע חלקי שולחן ערוך, אז עוד לא נכתבו, אבל כתב אותם אז רבי יוסף קארו, בקי, תלמיד של רבי יוסף קארו, מה? רק לומר את המשפט הזה זה כבר, מי יכול לומר? ורבי יוסף קארו כותב עליו איזה שבחים, אני אקרא לכם, את השבחים שכותב עליו רבי יוסף קארו, זה פשוט פחד, פחד לקרוא את השבחים האלה. הוא כותב איזה פסק, הרמ"ק, רבי משה קורדיברו, הוא אומר על זה רבי יוסף קארו, לית דין צריך בשש. מה אתם שואלים אותי על מה שכותב? והי דיינה נחית לאומקא דדינא, כותב על הרמ"ק. וכל כי האימי למעל יתה למר ומשמי, כל הדברים הטובים האלה יגידו בשמו, ויקיים בי מקרא שכתוב, בני אם חכם לבך, ישמח ליבי גם אני. כך הוא כותב, שו"ת אבקת רחל צדיק א', למה בני? כתוב שהתלמידים הם הבנים. כך הוא ראה אותו כמו הבן שלו.
זה היה מדרגתו. והוא כתב, הוא נפטר בגיל צעיר, בשנת שין למד, בגיל 48. זאת אומרת, הוא נולד בערך 30 שנה אחרי גירוש ספרד, פחות או יותר. זה שקוראים לו קורדוברו, שזה נשמע כאילו מקורדובה, כן? זה לא שהוא עצמו היה בגירוש, זה כנראה המשפחה שלו, כן? גם הוא לא חי חיים קלים, הוא כותב לסבל שהוא עבר בחיים, סבל בכלל לא פשוט. אקרא לכם את הלשון, לשון מאוד מאוד, הוא כתב הרבה ספרים, כן? נדבר על זה בהמשך. 32 חיבורים יצאו מתחת ידו בתוך 22 שנה. 32 ספרים, אחד מהם זה פירוש על הזוהר, אור יקר, שזה 16 כרכים. תחשבו רק, את זה הוא כתב בשבע שנים. לא נתפס בכלל, לא נתפס, תכף מדבר על זה. אבל הוא כותב, סבנו בוז ומרורות מכל הצעירים אשר בדורנו, כי יד השם נטויה עלינו. זאת אומרת, היו כאלה אחרי הגירוש התחכמו, סוג של לא יודע, קשה להבין, כן? ורצועות העניות תלויות בכותלי ביתנו, כנדע לכל באי שערנו, ועול שעבוד והריחיים התלויים בצווארנו, יטעונו. זאת אומרת, גם עוני, גם הגויים הרשעים שעבדו אותם, לקחו מהם מסים וארנוניות, וגם כל מיני אנשים, כנראה אחרי גירוש ספרד, אחרי אנשים טעו בדרכם, אז הם התחכמו, חשבו דרכים חדשות וכו'. קיצור, לא היה לו קל, לא היה לו קל. אבל הוא, עם כל המציאות הזאת, ישב, כתב בתוך 22 שנים, 32 ספרים, לא נתפס, לא נתפס, לא נתפס. אז כאן נקרא לכם איזה דבר קטן, גם שכתבו עליו וגם שהוא כותב, כן? הוא כותב עליו קודם כל רבי אברהם אזולאי, בעל החסד לאברהם, הסבא הגדול של החידה, כן? אז הוא כותב עליו דבר מעניין, הוא כותב שהוא עלה לארץ ישראל בגללו. הוא אומר, אני הרבה שנים חיפשתי מה ללמוד, כאילו חיפשתי פה, חיפשתי שם, כל מיני דרכים, חיפשתי ללמוד, ולא מצאתי. הוא אומר, עד שזכיתי ללמוד את הספר של של הרמק, פרדס רימונים, הוא אומר, ומרוב התלהבות ושמחה, עליתי לארץ ישראל. זאת אומרת, זה שהחידה היה בארץ ישראל, בחברון ובירושלים, זה בזכות הסבא שלו, שעלה בזכות הרמק. ועלה לארץ ישראל כדי ללמוד את הספרים של הרמק, או יקר וכדומה. זה, זאת אומרת, בזכות התורה שלו, הוא גרם לאנשים לעלות לארץ ישראל. וזה מדרגה גדולה, מדרגה גדולה. אז הוא כותב עליו הרבי אברהם אזולאי, קודם כל נקרא לכם את לשונו. שלב הייתי בביתי ורענן בהיכלי, ויאר השם את רוחי ורוח קודשו נוססה בי לדרוש אחרי חוכמת האמת. והלכתי ללמוד אצל כל מיני אנשים, ודרשתי ממראי מידות הנמצאים בזמני להבינני קצת מפשר עם ראי ספר הזוהר, ומוצאו מובאו, ולא נכנסו הדברים באוזניי. לא נקלט. וכאשר חפץ בי השם, כך כותב רבי אברהם אזולאי, בא לידי ספר פרדס רימונים לאלוהי, כבוד מורנו הרב רבי משה קורדוברו, והיה לי למשיב נפש, ויעירני כאיש אשר יאור משנתו, התעוררי, התעוררי, אומר, התעוררתי, התעוררתי לחיים בזכות הספר שלו, וטעמתי כמתו כאור, אור החוכמה האלוהית, והדור נדר להשם, לעלות אל ארץ חמדה, להתענג באור יקר, אשר חיבר הרב, זכרונו לחיי עולם הבא, על ספר הזו. כך כותב רבי אברהם אזולאי, שנבין מה חוללה התורה של הרמק, איזה פלאים. אבל גם הוא כותב שזה פלא גדול, איך אפשר לכתוב כל כך
הרבה בכך מעט זמן. נקרא לכם את לשונו, איך הספיק לו הזמן לשמוע ולעשות זאת פעולתו לפניו? ארוכה מארץ מידה, איך הספיק? ישוב והתפלאו בו כל הלבבות, איך הספיק לו הזמן לשמוע ולעשות זאת פעולתו? זולתי, כל יכול התברך דבר ציווה, יהיה לו לעזרה. כלומר, זה לא, אי אפשר להבין את זה בלי סייעתא דשמיא. אז ראיתי בספר של הרב מקובר, שהוא כותב, מביא בשם הספר, והוא יקר בעצמו, כתוב ככה, וחיבר, חיבור ספר ביורת תורה וכיוצא, הוא אומר, האומן, יעני הוא, הרב, מתחיל לכתוב פירושים, כן? ורוח הקודש מתלבשת במלאכה, ומעליו הוא נעשה ונגמר. מוביל, אה? אתם רוצים לפגוש את הרמק, נכון? אתם רוצים לראות את, את אור פניו, אה? רוצים ללמוד את התורה שלו. זה היה הצדיק הזה. זה היה צדיק, זה היה פה, היה, מה זה פה? בצפת עיר הקודש, כן? וילמד דבר מדבר, ויהיה עזר והסיוע לפי עניין ומהותו, כך כותב הוא בעצמו. אז תבינו איך אדם יכול ב-22 שנים לכתוב 32 ספרים, וחלק מהם זה הרבה כרכים, יש לו ספר אור הנערה, יש לו ספר שיעור קומה, יש לו ספר אלימה, יש לו תומר דבורה, זה כולם מכירים, תומר דבורה זה... שאדם צריך לנהוג במידותיו של הקדוש ברוך הוא. כמהור אחו, מי אל כמוך נושא עבון, עובר על פה. גם אתה צריך לנהוג במידותיו של הקדוש ברוך הוא. תפילה למשה, זה סידור עם פירוש. בקיצור, ידיו רב לו, ולא לחינם, הארי ז"ל קורא לו מורנו ורבנו. ככה. תשיבו לב, הארי, כל אחד אומר, מי יכול להתקרב בכלל, נכון? אז תראו לעצמכם, זה שהארי קורא לו, מורנו ורבנו. תגידו, איך אני בכלל מעז לדבר איתו, אה? איך אני בכלל מעז לדבר עליו? איך אתה בכלל, כבוד הרב, איך אתה יכול לדבר בכלל עליה? באמת. אנחנו יודעים שהצדיקים הם אוהבי ישראל, אז אם חלילה טעינו במשהו, אז בטח יסלח לנו. ואנחנו גם עושים את זה בשביל להידבק בתורה שלו, להידבק ב... צריך להבין. הדור הזה, זה דור שהתחיל את תהליך הגאולה של עם ישראל. הרי מחורבן הבית, חורבן בית שני, מחורבן הבית לא עלו יהודים. כולנו מכירים את הסיפור של רבי יוסף קארו, איך שבליל שבועות השכינה מאיצה בו, תעלה לארץ ישראל, כי זה הזמן. עת לחננה, כי בא מועד, תעלה, תעלה, מעודדת אותו. גם בעל הראשון, גם בעל השני, וזה לא פשוט, ורבי יוסף קארו, לא, הוא נמצא במקום תורה, אומרת לו, מה אתה במקום תורה? צריך להקים שכינתא מאפרה, אם היית יודע אחד מאלף אלפי אלפים, מהצר אשר אני שרויה בו, לא היית בכלל יכול לחייך. תעלו, אהובה, ידידיי, המהדרים אל המהדרים, תעלו לארץ ישראל. והוא עולה, עולה רבי יוסף קארו, עולה רבי שלמה הלוי אלקבץ, שהיה גיסו של הרמק, אחותו הייתה נשואה לו, הוא היה גם רבו בחוכמת הקבלה. עולים החבורה הקדושה אותי לארץ ישראל, עולים ובונים את... וזה לא רק עולים פיזית, כאילו עזבו את טורקיה, את איפה שהיו, ובאו לגו בארץ ישראל, אלא גם עולים רוחנית. עולים רוחנית. ואז הארי מגלה את כל התורות המופלאות שלו שעד היום, כמעט 500 שנה מאז, אנחנו כולנו ככה מוארים מהאור הגדול הזה. אבל מי שפרץ את הדרך, מי פרץ את הדרך? מי זה שפרץ את הקליפות הרוחניות האלה? זה היה הרמק. מורו ורבו של הארי. כותב החידה, דבר מביל, אני... לפני שבאתי פה לשיעור, הלכתי לפתוח עוד פעם בספר חידה, לראות שזה כתוב שם בפנים. כתוב. הוא כותב בשם הגדולים, כותב החידה, שכשהיה הרמק יושב ולומד, היו מגיעים כל מיני קליפות, כל מיני נרעין בישין, להפריע לו. לא יודעת לו. איך אתה, אז דבר כזה עושה. היו באים, היה יושב ולומד בבית כנסת, והיו באים להפריע לו, והיה אומר שמות קדושים ומבטל אותם.
ועוד פעם בא החושך, והוא מוסיף, אור, אור יקר מוסיף, והופ, מעיף אותם, והם באים להחשיך לו, והוא מוסיף אור, אור נערב, זה עוד שם ספר שלו, והם מעיף אותם. זה לא יאומן הדבר הזה, אבל ככה זה. צריך לדעת את זה, זה תמיד ככה. זה כמו שהיה, כן? בהתחלה היה גירוש ספרד, ניסיון להשמיד, להרוג לבית עם ישראל, זה היה בפיזי. אחר כך ברוחני, מנסים לבלבל אותנו, לנצר אותנו, כמו שהיה בפורטוגל אחר כך. וגם אנחנו קוראים בפרשת שבוע, נכון? בהתחלה מנסה סיחון, בהתחלה סיחון ועוז, ואוג. בהתחלה זה מלחמה פיזית, אחר כך בא בלעם, מלחמה רוחנית. ובנות מדיין, מלחמות רוחניות. וצריך בסוף איזה כוח קדושה גדול, מוסיף או מבטל את כל הקליפות האלה, נכון? כך היה ביציאת מצרים. כך גם בבית שני היה. התחלה ניסה המן להשמיד להרוג ולעבד אותנו. אחר כך, אלה שעולים, כתוב, תל מלך, תל חרשה, כל מיני קליפות, ניסוי תערובת, כל מיני התערבויות שם עם הגויים. אפילו הכהן הגדול הולך, הבן שלו מתחתן עם גויות, ובונים לו לשכה בבית המקדש, בלבולים, השם ירחם. ובא נחמיה ובכוח גדול מעיף את כל הקליפות האלה. מעיף אותם, מעיף את הקליפות האלה, ובסוף גדול יהיה הבית הזה אחרון. אז גם פה, גם פה, עם ישראל עולה לארץ ישראל, מגלה את האור הגדול של הארי הקדוש, מגלה את האור הגדול של הזוהר, ומי שהראשון שעושה סדר בכל התורה הזאת, ויושב עליה וכותב אותה, והתורה שלו, תראו, אפשר לבכות מה שאני אומר לכם. אני מדבר איתכם עכשיו כמה שנים, כמעט 500 שנה אחרי שהוא נפטר. כל אחד ששומע את הדברים האלה, רועד בתוכו. רועד בתוכו, איזה אדם גדול. איזה פלא אדם. ומה שאמרנו, לא נגענו באפס קצהו. אפס קצהו. יושב בן אדם הזה, ומוסיף אור, והאור שלו ממשיך עד היום. ומתפשט בכל העולם. הוא יושב בצפת, וזה מגיע לרמה מפנו. הוא משלם 1,000 זהובים כדי שיעתיקו לו את הספר של האור יקר, שזה אמרנו לכם 16 כרכים, 18 כרכים, כמה כרכים זה היום הרב מקובר? כמה? 23. היום זה 23 כרכים. זה ספר אחד שלו, אמרנו 32 ספרים הוא חיבר. היום מדפיסים אותו 23 כרכים. אתם מבינים את הגודל הזה? וזה לא תגיד ספר סיפורי משלים, זה פירוש על הזוהר. כל פירושים שתראו היום על הזוהר, בנו על הספר שלו. מתוק מדבש למשל, שאתם מכירים, נכון? כולם מכירים, פירוש על הזוהר, באמת מתוק מדבש, בנו על הספר הזה שלו, של הרמק. כתב לפני 500 שנה, אנחנו היום נהנים מהתורה שלו. אבל הוא כשהתחיל להפיץ את האור הזה, כל הקליפות קמו. החידה כותב, לא תגיד אני אומר לכם איזה סתם דרשן, החידה. הוא כותב את זה בשם הגדולים. באו להפריע לו, לא נותנים לו, לא רוצים שיעיר את האור הזה. והוא מאיר את האור הזה, ולא נכנע, ומתגבר, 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 גם על העוני, גם על הקשיים, גם על הצעירים המתקוממים. קם, והאור הזה בסוף זוכה להמשיך, לא רק להמשיך, לגדול אצל תלמידו. ממש, הרי הם כבנים. תלמידו שהרי הוא כמו בנו, הארי הקדוש. ואחר כך זה ממשיך, ממשיך, ממשיך. איזו תורה, מביא לה. אז רק אמרנו ככה, אפס קצהו. אנחנו נבקש מהרב מקובר, שהוא ישקיע הרבה בתורה של הרמק, שהראיני את מראייך, השמיעיני את קולך. אנחנו עושים את זה היום, הכנה. ההילולה, כמו שאמרנו לכם, זה מחר בערב, ומי שירצה, יראה, הרב מקובר יעשה ככה הילולה גדולה. אבל אנחנו עושים עכשיו ככה להכין את הלבבות לקראת ההילולה. בבקשה, כבוד הרב. טוב, שלום וברכה. ראשית, אני חושב
חושב שבאמת מורינו ורבנו הרב שמואל העיר בנו את אור הרמק. באמת בחן רב העביר לנו את המסר, את העוצמה הגדולה, את האור הגדול. אני זכיתי לפני כ-3 שנים התחיל להתחבר לתורת הרמק. שמיים דחפו אותי לעניין הזה. וגיליתי למרבה הפליאה, שכפי שהרב שמואל תיאר, מדובר פה באור עצום, וכמעט לא עוסקים תורת הרמק. אור יקר, 23 כרכים. תראו, 23 כרכים כאלו. תראו מה שהולך פה, כן? צרבלום. השגות, זה רוח הקודש כפשוטו. מי שמתחיל ללמוד את הפירוש שלו לעומק, מגלה פה אוצרות בלתי נדלים. אבל תדעו לכם שרק לפני כ-50 שנה התחילו להדפיס את האוצר הבלום הזה. 400 שנה האוצר הבלום הזה נמצא בכל מיני ספריות. אותה העתקה שרמה מפנו, היו עותקים בודדים בעולם. רבי אברהם אזולאי, בעל החסד לאברהם, כתב גם כן פירוש לזוהר בשם אור החמה. הוא לקח משם ליקוטים, תורת הרמה, כי איך אפשר, לאף אחד לא היה את ה-23 כרכים הללו, לא היה בנמצא, אז הוא סיכם, תמצאת. אבל הבסיס להבנת הזוהר זה הרמק. ופה צריך להוסיף עוד נקודה אחת מאוד חשובה. דבר שהרמק כותב אותו. הוא לא ראה את עצמו כפרשן. הוא ראה את עצמו, והוא כותב את זה כמה פעמים, מיושבי בית מדרשו של רשב"י, של רבי שמעון בר יוחאי. לא פעם, תוך כדי פירוש הוא כותב, והדבר אמת. כלומר, זה חיזיון. ואתה לפעמים עובר על איזה קטע בזוהר, שהוא סתום. באמת, כשאתה קורא אותו, אין לו שום פשר. כשאתה מתחיל לעקוב אחרי הפירוש, פתאום מפלא בפלא, אתה רואה שהדברים הם הופכים להיות פשט. בעומק עצום. ולמעשה, מבחינה זו, אפשר לומר שהרמק לקח את כל תורת הקבלה שמונחת, תמונה בתוך הזוהר הקדוש, והרבה דורות היו בודדים. היו בודדים שהעבירו את זה מרב לתלמיד, בצנעה גדולה. ברוך השם, היום נושא לימוד פנימיות התורה, אפשר הייתי אומר, בהתפשטות גדולה ובעוצמות גדולות, ויותר ויותר ויותר, זה חלק מעניין של תהליך הגאולה. באי ספרה, איפקון מן גלותה. אבל היו אחד מאיר, בודדים שעסקו בזה. מגיע הרמק, לוקח את כל האוצרות שלפניו. למעשה, כמו שהרב שמואל אמר, הוא לוקח ויוצר לנו בפעם הראשונה אנציקלופדיה. מטען גדול שאיתו אפשר להמשיך הלאה. ועל זה בא בעוצמה כפולה ובאור חדש תורת הארי. בעל הלשם, בעל הלשם שבו בהחלמה, גדול המקובלים של שני דורות הקודמים, יש מכתב שהוא כתב לרב הרצוג. הרב הרצוג שהיה הרב השני הראשי של תקופת המדינה, אחרי קום המדינה, חשקה נפשו ללמוד את פנימיות התורה. אז הוא פנה לבעל הלשם, בעל הלשם מנה לו מכתב, נתן לו הדרכה. ספר הראשון, פרדס. אחרי זה, הספר שלו, הקדמות ושערים, בספר מבוא, גם כן, לפי שיטתו, לתורת הסוד, ורק אחרי זה עץ חיים, הארי. והוא לא יחיד. מובא במעשה רב. סליחה? ספר פרדס רימונים, אני מותה פרדס, ספר פרדס רימונים, הוא למעשה הספר הראשון שכתב הרמק. עכשיו, בספר הזה הוא באמת עושה ברורים, כלומר, הוא לוקח הרבה מאוד יסודות שהגיעו אליו ממקובלים קדמונים, הוא מסכם אותם, הוא מברר אותם, הוא דן בהם. בשונה מכתבי הארי, ששם באמת זה גילים מאליהו הנביא, שדברים מסודרים, מבנים, מסודרים, אתה צריך להעמיק ולחפור ולהבין את הקשרים בין הספירות וכו'. בספר הפרדס, הרמק עושה ברורים גדולים, והוא מכריע. וזה משמש אחרי זה בסיס למבנה הספירות, ההיכלות, העולמות. ספר אחרון שהרמק כותב, ספר הלימה,
שגם אגב נתפס רק בשנים האחרונות, לפני 7-8 שנים, נתפס כולו, היה שליש ממנו, שנים. ואגב, כל הספרים האלה שהזכרתי עכשיו, אף אחד מהם עד היום לא כתבו לו פירוש. אין פירוש מסודר לפרדס. תראו על העץ חיים, כתבו, כותבים, רוח הרבה דברים. לפרדס אין. אלימה רק עכשיו נתפס, שלא דבר לאור יקר. צריך פה לקחת צוות שיעמוד 50 שנה, לעשות באור מקיף. אין. ובאמת, כשאני השנה קפץ לתודעה שלי, שאנחנו עומדים עכשיו 450 שנה מסתלקות הרמק, צריך מחדש לעורר את התורה הזו. כמו שרב שמואל יזכיר, זאת תורת הגאולה. תכף אני אקריא כמה דברים שהוא כותב על לארץ ישראל. פנימיות קדושת הארץ, דברים מבהילים, מבהילים. איך חיו את זה פה? כן, אותו תור הזהב של קבלת צפת, שזה באמת היה הניצוץ הראשון של תהליך תחילת הגאולה, שם. וזה מתחיל ממנו הרמק. וגם הייתה חפיפה באמת מאוד קצרה בין הארי והרמק. הארי מגיע בשנת שין למד לצפת, מספיק כמה חודשים כנראה לשמוע את הרמק שהוא אז באמת גדול המקובלים, הוא היה ספון, ספון בצנאה, רק אחרי פטירת הרמק, אז באמת הארי מתגלה גם כן, 3 שנים. זהו, גם הוא מסתלק כידו מאוד צעיר. וזה מה שלמעשה, המטען הזה, זה מה שמוביל אותנו. מוביל אותנו לתוך עולם הסוד, עולם הקבלה, בעוצמות אדירות. כך שאני חושב שהגיע הזמן לחזור ולהתחבר לשורש, לבאר הזו. אנחנו הרי אומרים בתפילה, יוצר אור ובורא חושך. כולם שואלים, מה זה? עולם הבריאה מעל עולם היצירה. איך ייתכן יוצר אור ובורא חושך? יש מושג שעולם הבריאה של חושך עליון, שחושך כל כך נשגב, כל כך עצום, שלא נעשה גם בו. חושך הוא מצדנו, וזה למות נשגבים, תמירים ונעלמים. זו תורת הרמק. עוד לא ירדנו לחקר התורה שלו. אני חושב שהגיע הזמן, היום אחרי 450 שנה, לחזור, לעיין ולראות. ודעו לכם, יש הרבה מאוד מושגים שמופיעים בתורת הארי, והרמק יש לו הבנה שונה לגמרי. אחד המושגים הידועים בתורת הארי, הצמצום. הרמק יש הבנה שונה, ואגב, עולם החסידות הלך יותר אחרי ההבנה של הרמק מאשר הבנה של הארי בנושא הזה של צמצום. עוד נושא מאוד ידוע בתורת הארי, שבירת הכלים, זה תהליך שמתרחש בתהליך בניית העולמות. אצל הרמק אין שבירה. יש משהו, הייתי קורא לו, שינה. כלומר, דבר נבנה מדבר, לא דבר נשבר ומוליד דבר חדש כתוצאה מהשבירה. משהו אחר לגמרי. ועוד כהנה וכהנה, כשאתה נכנס פנימה, אתה מגלה באמת עולמות מירים. מבחינה זו, הספר אלימה, כמו שהזכרתי, הספר האחרון שהוא כתב ממש שנותיו האחרונות, הוא כבר ספר של סיכום. הייתי אומר משהו מעין עץ חיים. ושם באמת דבר דבור על אופניו, שיטה מסודרת, בהירה, אבל כאמור, בסך הכל, פחות מ10 שנים, יש לנו את הספר הזה, ואני בספר שכתבתי, הרבה השתמשתי גם באלימה, כי שם באמת הסודות מאוד ברורים. אני למעשה לקחתי 8 נושאים, כמו נושא הספירות, שמות, התפילה, קורבנות, תדעו לכם שהיחיד, לא היחיד, הראשון אולי, שנכנס באמת לפנימיות, פנימיות, עולם הקורבנות, זה הרמק. בסידורו תפילה למשה, יש לו סידור כוונות אגב, שגם עד היום יצא מהדורה לפני, לא יודע, 150 שנה. גם עד היום אף אחד לא טיפל בו כמו שצריך. שמה באמת יש לו פירוש לכל נושא הקורבנות, אני קצת ניסיתי לתלות מזה דברים, הבנה פנימית שמושג הקורבנות, וכנגד זה היה היום בתפילה. אגב, הארי לא נתן לנו תובנה פנימית של עולם הקורבנות. רמח"ל אחרי זה גם כן נכנס לנושא הזה, וזה גם כן אחד הדברים שמייחדים את הרמק. אז רבותיי, יש פה עולם סתום, ואני קורא לכל מי שבאמת הדבר הזה מדבר אליו, מרגיש את האור הגדול שיש פה, באמת לחזור להחיות, ומן הראוי היה באמת להקים מכון רמק, שיתחיל לחזור לחיות את התורה. אני אולי אקריא משהו קצר ברשות הרב, ואחרי זה אני אחזיר את שרבית הדיבור לרב.
באמת נושא ארץ ישראל, אנחנו נמצאים עכשיו בימי בין המצרים, וכמו שאמרנו, חיבת הקודש, יחס מיוחד שהיה לרמק, ארץ ישראל, זה באמת משהו פילי ביותר. נדבר על הגילוי הרוחני, גילוי התורה המיוחד, המושג הזה שחזל מדברים עליו, שמי שדר בחול, כמי שאין לו אלוה, הרמק לוקח את זה באמת למקומות מאוד מאוד נשגבים בעניין הזה של החושך של ארץ תומת העמים. אני לא אקריא לכם כל מה שהוא כותב על זה, דברים מאוד חריפים, מאוד מאוד. כך הוא כותב, כן עניין זה ממנו לישראל בארץ ישראל, ונשמתם ותורתם ואלוקותם. זה מה שמתגלה פה בארץ הקודש. כי ארץ ישראל הוא אפר קדוש, והעם יושב בעם קדוש, ונשמתם קדושה, ותורתם קדושה, ולוהם קדוש, שהוא השר של ישראל. ולא זו בלבד. אלא כמו שהתורה אין לה יחס ברוב מצוותיה עם שאר ארצות, וזה אגב, בהרבה מאוד דברים אנחנו רואים את השקה שלו, את ההמשך לתורת הרמב"ן, שיש לו יחס מאוד מאוד מיוחד כידוע לארץ ישראל, זה עוד פעם גם נשאל הנדלה קבלה כמובן, כך אין לה יחס לארץ ישראל עם שאר התורות והחוקים מראים אשר לאומות. ולזה אמר, לא תעשו מקולות אוהבתו האלה, לכן תורה כוח מדגישה, פה זה בארץ ישראל. במקום הזה, ארץ אשר אני השם אלוקיך הבא, יש פה קדושה מיוחדת, חייבים פה להתרחק מכל שמץ של תינוש לעבוד הזרה, וכו'. ולא זו בלבד, אלא אפילו המצוות שאינן תלויות בארץ, אין עשייתם בחוץ על הארץ כעשייתם בארץ ישראל. כי בארץ ישראל חשובות יותר להיות יחס לישראל עם הארץ. ולא בשביל התורה לבד, לא רק בשביל קיום התורה, אלא גם בשביל יחס נשמתם. ופה הוא נכנס למושג מאוד מעניין. הוא אומר, אם זה רק מצד היחס שלנו למצוות, הוא שואל, למה בא נבואה לחלק את ארץ ישראל ליד בית שבטים, ולא הניח ארץ ישראל כמו שנחלקה בימי יהושע? בנבואת יחזקאל, נבואת העתיד, מה שמוכנים בית המקדש השלישי, נביא יחזקאל עוסק שם בחלוקה מחודשת של ארץ ישראל. יוד בית רצועות, מהרי אמאוס, אי שם בטורקיה, עד הדרום, עד אילת, רצועות שוות בערך 72 קילומטר, חלוקה רוחבית מחודשת, והרמק מזכיר את זה בכמה וכמה מקומות העניין הזה. ומה זה לא בכדי, אלא ודאי שלא היה קדושת ארץ ישראל בימי יהושע כראוי, פני שנתקלקלה, שלא נשלמה שכינה על מלכותה עם י"ב שבטים בתוכה, פני ראובן וגד וחצי ואת מנשה שלא נכנסו, הוא נותן הסבר שלם לעניין הזה. קדושת הארץ כבר בזמן נחלות השבטים, בזמן יהושע, לא הייתה בשלמות. וזה מחכה לעתיד לבוא. זאת אומרת, שהחיבור של עם ישראל עם התורה, עם ארץ ישראל, לא נשלם. בשביל זה אנחנו צריכים נחלות מחודשות, ואגב, הלוויים הולכים גם לנחול בעתיד. זה מה שמפעיל פלם, שמפעיל מלואת יחזקאל. גם הם הולכים לקבל נחלה. זה רצועת הנשיא, מה שקורא את ירושלים, והמקדש לעתיד לבוא. זה רצועת הלוויים. ובעריכות גדולה מאוד מסביר את העניין הזה, הרמק, גם בהמשך. וזה הכל חיבור הנשמות. אז זו בחינה אחת באמת בנושא הזה. ואני אקריא עוד נקודה אחת, בזה אנחנו נסיים. הוא אומר דבר כזה, ארץ ישראל היא קדושה, אווירת טהור, הפרת טהור, וכל מקום שעוסקים בארץ ישראל בדברי תורה, כל המקום הוא מתקדש, ונבראים בו מלאכים קדושים. צריך לדעת, כל מקום שמקימים ישיבה, בית מדרש, זה לא רק כל התורה. מקדשים את המקום. והיינו עושות דרכי ציון אבלות, שכל מקום שישראל היו עולים לרגל, היו נבראים מלאכים בדרכים. תבינו מה זה. לא סתם הייתה שמירה כשעולים לרגל. ואותם מלאכים הם מתחדשים ומאירים פעם אחר פעם שישראל הולכים ומתעוררים ושמחים לקראתם. לא רק יושבי ירושלים היו סוגרים את כל הבסטות שלהם כשעולי רגלים מגיעים, ומביאי ביקורים מגיעים. המלאכים.
ואחר שנחרב הבית, ונמנעו ישראל מלעלות לירושלים, היו דרכי ציון אבלות, אותם המלאכים שנבעו בדרכים, זה קודם כל האבל, איפה המלאכים? ועל דרך זה הוא מוסיף, הוא ההילוך שהצדיקים הולכי דרכים עוסקי בתורה. רב שמואל הזכיר, ספר הראשון, שכתב הרמק, שם קצת משונה, ספר גירושין. מה הסיפור? פעם שעשיתי את השם הזה, לא הבנתי מה. הוא היה הולך יחד עם מורו ורבו, רבי שלמה אלקבץ, היו נודדים, בעיקר באזור צפת. אחד המקומות החביבים זה האזור ביריה. שם היו עושים, הולכים בעקבות השכינה, בעקבות גירוש השכינה, ועושים שם תיקונים, ויש לו ספר הזה עוסק בכל מיני תורות פנימיות מאוד. סך הכל רבותיי היה אז בסביבות גיל 20. אז הוא עסק בנושא הזה של ספר גירושין. והוא אומר, הדברים גורמים שיהיו שם נבראים מלאכים, שקיימים באותם מקומות. וכיוון שהמקום מתקדש על ידי ייחודו של הקדוש ברוך הוא, ושכינתו אשר מאים, ודאי מתחדש. אם ירצה שיעסקו בדבר שחידש צדיק אחד, במקום שהצדיק חידשו התעורר רוחו ונפשו, באמת הלכו לכל מיני דברים צדיקים לעורר, מתוך דברי התורה, אותו רוח של אותו צדיק, וכו' וכו'. וזה דווקא כשצדיקים הולכים בדרך, יסיחו בדברי תורה, ורזי תורה, וכו' וכו'. זה הרי דבר שהוא בזוהר הקדוש, מופיע שם הרבה מאוד פעמים שהיו נודדים והיו נודדים בדרכים. קטע אחרון. מי יאמין זה אל הייחוד העליון? אמנם בלי סקול סייג זה אינו תלוי אלא בארץ ישראל. ושם הבוקר בוקר והאור אור, רבותיי, חדש פה עוד יסוד עצום. אמנם בחוץ על הארץ, אוויר ארץ העמים תמה, ולזה אין הבוקר שלהם בוקר ולא ערבם ערב, ועיקר תלוי בארץ ישראל. ישראל העומדים בחוץ על הארץ, עובדי עבודה זרה בתארה. ולכך הם מסכימים בעניינם לפי ייחוד שנעשה במחוזן, ערב בוקר ושבת החול, שבישר להם תחת ממשלתו. בהמשך שם הוא כותב, השעון השמימי, השעון האלוקי של ייחודי הזמנים, הוא לפי ארץ ישראל. שבת בעולמות העליונים לפי ארץ ישראל. חוץ לארץ חושך. דברים עצומים. אם כן, רק טעמנו, וכמובן, שמונת הפרקים שכתבתי פה, בנושאים שונים, כל אחד אמר, כל פרק הזה צריך להיות ספר. זה השם שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שנזכה להתחבר, תורתו המופלאה של הרמק, ומורנו ורבנו הרב שמואל, מרא דאתרא של צפת, באמת שעזור לנו להתחבר באמת ל... לשורש התורה המופלאה, האורות המיוחדים, האור היקר של הרמק, תוך זה בעזרת השם נזכה, במהרה, זו השנה, בבניין בית המקדש לגאולה שלמה, יישר כוח גדול. אגב, אנחנו מחר בערב, כמו שהרב הזכיר, אנחנו עושים הילולה, שלאור משבר הקורונה, תוכנה להיות אירוע מאוד גדול, אנחנו עושים אותו בעיקר בשידור ישיר, מי שרוצה להיכנס לשידור ב8:30 בערב, חפש בגוגל מדרשת המקדש, שם יש חיבור לאירוע הרמק, ונשמח כל אלה שהצטרפו, תוך תקווה באמת, עוד פעם להתחבר לאותו התשומה של הרמק. כל טוב ובשורות טובות. טוב, אחרי שזעמנו קצת מתורת הרמק, טיפות כאלה קטנות, חשובות, אנחנו נעסוק בדקות האחרונות שישאר לנו, בהלכות של בין המצרים. את ההלכות הרי כולנו מכירים, כולכם מכירים, דיברנו בתחילה שיש את הסור מרע ויש את העשה טוב. ככל שאדם יותר תואם ומבין את הגודל של הטוב, אז הוא, יש לו יותר השתוקקות למקדש. מה שהזכיר מקודם הרב מקובר, את הגדולה של אנשים ששפע האלוקי כל כך נשפע עליהם, ושהם זוכים כל כך להתקדש וכל כך להבין בעולמות עליונים, זה מתוך הקדושה האלה, מן מתנה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, טעמו וראו כי טוב השם, זה הטעימה, קיבלנו טעימות. אבל בהתחלה זה אלוקים נותן מתנות, אחר כך אנחנו בעמל מגיעים לשם וברוך השם זוכים לראות שכל מה שנטעו הארי וגוריו והרמק ותלמידיו ורבי יוסף קארו וכל החבורה שלמה הלוי לקבץ, מה שהם התחילו לפני כ-450 שנה, בימינו כבר צמח להיות מדינה גדולה וחשובה.
אחד הדברים שאנחנו לומדים, הגמרא אומרת שלא רק אנחנו בוכים בימי בין הבצרים, בתשעה באב, וגם הקדוש ברוך הוא. יש פסוק, הגמרא אומרת, ודמוע תדמה ותרד עיני דמעה, כי נשבע עדר השם. אז יש פה שלוש פעמים את המילה דמעה. ודמוע תדמה ותרד עיני דמעה. אמר רב אלעזר, שלוש דמעות הללו למה? אחת על מקדש ראשון, אחת על מקדש שני, ואחת על ישראל שגלו במקומם. ואיכא דאמרי, אחת על ביטול תורה. מקשה הגמרא, איך אתה אומר על ביטול תורה? הרי הפסוק אומר, ותרד עיני דמעה, כי נשבע עדר השם. זאת אומרת, על כך שעם ישראל הלך בגלות. אז למה אתה אומר על ביטול תורה? אומרת הגמרא, כיוון שגלו ישראל ממקומם, אין לך ביטול תורה גדול מזה. זאת אומרת, עצם העובדה שנשבע עדר השם, ממילא, התורה שלהם ירדה ונפלה. לכן, כשהרמק רוצה להגיע למדרגה גבוהה, אז הוא עולה לארץ ישראל כדי להגיע למדרגה של תורה במדרגה, וכשתלמידו, בעל החסד לאברהם, רוצה גם כן להגיע למדרגה, אז גם הוא עוזב את הגלות ועולה לארץ ישראל כדי להגיע למדרגה הזאת, כי יש בארץ ישראל חוכמה מיוחדת, אווירה דארץ ישראל מחכים. אז זה מה שאומרת הגמרא, שכאשר אנחנו חלילה בגלות, זה נפילה רוחנית. אז גם בפועל דיברנו על זה הרבה פעמים, שהיום בגלות לצערנו יש נפילה רוחנית כל כך גדולה, של התבוללות נוראה, וזה גם ההזדמנות לקרוא לכל האחים שלנו עכשיו, אחרי כל מה שקורה פה עם הקורונה. זהו, תעזבו את הגלות, בואו לארץ ישראל, תזכו למוחין בגדלות, כדאי לכם. חבל לכם להישאר בצרפת, חבל לכם להישאר באנגליה, חבל לכם בארצות הברית, חבל לכם בדרום אמריקה, ארץ ישראל פתוחה, יש מקום בארץ, ארץ הצבי, יש פה שפע כלכלי גדול. פה בארץ, כמו שאתם יודעים, אפילו המחלות בקושי, כאילו, ברוך השם, יש פה הרבה שמירה. כדאי לבוא, כן. יש עוד דבר שאנחנו צריכים לזכור אותו. הגמרא אומרת ששלוש משמרות תהווה הלילה, אבל כל משמר ומשמר יושב הקדוש ברוך הוא ושואג כארי. שוב, זה לא רק אנחנו, לא רק אנחנו בוכים, גם הוא בוכה. לא רק עינינו דומעות, גם עיניו דומעות. והגמרא אומרת שם בתחילת מסכת ברכות, שהוא גם שואג כארי, שנאמר, השם ממרום ישאג, ומעון קולו, מעון קודשו ייתן קולו, שאוג ישאג על נביאו. אז כמו ששם היה שלוש דמעות, פה יש שלוש שאגות, כן? מה ההבדל בין דמעות לשאגות? דמעות, אדם בוכה, אם זה בן אדם, אז הוא בוכה לעצמו. אבל שאגות, זה מזכיר לנו מה? אריה, כן? והיה שארית ישראל בקרב עמים רבים בגויים, כאריה בבהמות יער, ככפיר בעדרי צאן, אשר עם עבר וטרף ורמס ואין מציל. זאת אומרת, אם הוא שואג, אז גם אנחנו בסוף מגיעים לאין עם כלביא יקום וכארי יתנשא. וזו המדרגה הגדולה שאנחנו זוכים לה בתקופת הגאולה. מצב שאנחנו, על זה אנחנו מתפללים, על זה אנחנו בוכים. על זה אנחנו מתפללים בכל פעם, בשני וחמישי. אמרתי לאנשים הבוקר בתפילה אחרי תחנון של שני וחמישי, אני עוד זוכר את הימים שכל פעם שני וחמישי אמרתי, אולי יש פה איזה בר מצווה, אולי יש פה איזה חתן. נחסוך את התחנון של שני וחמישי. למה? ארוך וזה, כאילו החמש דקות האלה ישרפו לנו את היום, כן? אבל ככה. עם הזמן אתה פתאום מגלה איזה אוצר זה התחנון של שני וחמישי. אגב, זה לא משנה, נוסח ספרד, נוסח אשכנז, נוסח ספרדים, כולם, התחנון של שני וחמישי זה תחנון שכל כולו תפילה לקיבוץ גלויות, לבניין ירושלים, לכבוד עם ישראל, לתשובה של עם ישראל, לכל התהליך של הגאולה. כן? וחכמנו אמרו, למה אנחנו צמים, מתפללים בשני וחמישי? כי יש חילול השם. שעם ישראל בגלות זה חילול השם. המגויים אומרים, אלוקים, אלוקים של אלה אין לו כוח. הוא לא מסוגל לגאול את בניו. איה אלוהיהם.
זה תעניות שני וחמישי, זה חילול השם. וברוך השם, שאנחנו פה בארץ ישראל, זה קידוש השם. בכלל השבוע, כל אחד יודע שבימים האחרונים, עם ישראל מכה את הקליפות באיראן כבר. אנחנו שבוע שעבר דיברנו, מאז שבוע שעבר ועד היום זה כבר... ברוך השם, עוד ועוד, זה חלק אתם יודעים, חלק זה אתם לא יודעים. אבל... יש עוד אחד היום. יש עוד אחד מחר. ברוך השם, זה מציאות שהקדוש ברוך הוא מועיל לעם ישראל ומחזק את עם ישראל ונותן כוח לעם ישראל. אנחנו פשוט צריכים להגיד לקדוש ברוך הוא תודה רבה על זה. יש הלכות שקשורות לתפילה. אנחנו קראנו בשבת מה שנקרא את ההפטרות. יש הפטרות, שלוש הפטרות של בין המצרים. וההפטרה הראשונה שקראנו, קראנו אותה בשבת האחרונה, בשבת פנחס, זה מירמיהו. והדבר הראשון שירמיהו רואה זה מקל שקד. מה זה מקל שקד? החכמים אמרו, שקד, אומר, הפסוק אומר, כי שוקד השם על דברו לעשותו. מה פה הוא שוקד? שוקד, אנחנו בדרך כלל אומרים, אדם שקדן, זה הכוונה מתמיד, יושב, לומד וזה. אומר, השם לירמיהו, במשפט הראשון שלו, הנבואה הראשונה שלו, דע לך הקדוש ברוך הוא, מה שהוא אומר, בסוף זה קורה. כשאתה רואה את שקד בחורף, אתה רואה אותו יבש. אתה לא רואה כלום, אתה לא רואה עליה, לא רואה כלום, הכל נראה לך כאילו הוא מת. אבל, העץ שקד מתפתח, צומח, סופג מים, משך כל החורף, כשמגיע הזמן שלו, בבת אחת הוא פורח, בבת אחת מוציא פרחים, מוציא עלים, מוציא פירות, מוציא חיים, אפשר להוציא ממנו אחר כך מהפירות שלו לזרוע, אחר כך פרדה שלם. נראה לך לפני כן מת, פתאום הוא מלא חיות. זה עץ שקד. וזה כמובן רמז לגאולתם של ישראל, או לחלילה לחורבנם של ישראל. כשירמיהו מתנבא שיבוא להם נבוכדנצר, והם לא שומעים לו, ולא מאמינים לו, בסוף זה מגיע. אנחנו יודעים שזה יגיע. הם בדור של ירמיהו לא האמינו לו. זרקו אותו לחצר המטרה, צעקו עליו, אימו שיהרגו אותו. איך אתה מעיז לומר כדי... אבל אומר להם, דעו לכם, השם שוקד על דבריו. השם שוקד, ואם לא תשמעו, חלילה זה מה שיקרה, וקרה. אבל כמו שהקדוש ברוך הוא שוקד להרוס ולנטוץ, הוא גם שוקד על הטובה, לבנות ולנטוע. ואנחנו זוכים בדורנו לראות את הלבנות ולנטוע. זכינו כבר 1880 שנה לראות את הלנטוץ ולהרוס ולשבור, ואנחנו עכשיו זוכים לראות שהשם שוקד על לבנות ולנטוע. ודעו לכם, דבר אחד חשוב. אנחנו לפעמים לא יודעים כמה התפילה היא חשובה. כמה התפילה היא חשובה. אני, כששם זכיתי להבין את זה, כשראיתי פעם, בכאב גדול, אבל ראיתי פעם את הסידורים של הרפורמים, שלפני 150 שנה, 180 שנה, החליטו להפסיק להתפלל על הגאולה. מחקו את התפילה של תקע בשופר גדול לחירותנו, מחקו אותה מהסידור. מחקו את התחנון של שני וחמישי, מחקו את תיקון חצות, מחקו את... בתפילה יש עשר בשחרית, בשחרית של יום חול, יש 10 פעמים. קבצנו לגויים. מחקו את זה. מחקו את התפילה לבניין ירושלים. אמרו, אין סיכוי, לפני, כולו 150 שנה. אין סיכוי, לא יכול להיות. דברים בטלים, הזיות. לא התפללו, וכל אלה שלא התפללו לבניין ירושלים לא זכו לעלות. כל אלה שזכו לעלות לארץ ישראל, זה אלה שאו הם התפללו, או ההורים שלהם התפללו. אלה שלא התפללו, לא זכו לעלות. מבהיל הדבר הזה. מבהיל, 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 מבהיל. למרות שהקדוש ברוך הוא אמר, קראת ברית, ושב השם לקחות שבותך ורחמך, ושב יקיבצך מכל העמים. אבל אם אתה לא שותף לתפילה,
אז לא ניגע. כמו שהעם ישראל יצא ממצרים עד שהם לא צעקו על השם והיזקו, כשהם זעקו על השם, נגלו. אותו דבר בדור שלנו. מי שתפלל והתפלל, קווה אל השם, חזק ויאמץ סיבך וקווה אל השם, זכה או הוא או בניו לעלות. מי שהחליף את התפילה שלו ואמר, לא מתפלל יותר על ירושלים, נשאר תקוע שם, יצא לגלות ולא מגיע לארץ ישראל. נורא ואיום. זה רק, אני אומר את זה, לא בשביל לדבר בגנותם, בשביל לחזק את עצמנו, להבין כמה חשובה התפילה, כמה חשובה הכוונה בתפילה, כמו שדיברנו לפני תחילת השיעור, פסוקת הזמרה, שכולם תפילה, תפילה לגאולה, בתפילת 18, כמה זה חשוב, בניין ירושלים, את צמח דוד, שמה קולנו, תקע בשופר גדול לחירותנו, כמה חשוב התפילה של גואל ישראל, של השיב השופטנו כבר ראשונה, כמה חשובה התפילה של הצדיקים וחסידים, כמה אדם צריך לומר את זה, כי כשהאדם מתפלל זה קורה. אנחנו רואים איך זה קורה. רואים איך זה, גם השיבנו אבל תורתך, גם זה קורה, גם אתה חונן אדם דעת קורה, גם הכל קורה. ברוך השם, אנחנו זוכים לראות את איך זה קורה. כשאדם לא מתפלל ומתייאש, חלילה מפסיד. אז אנחנו רוצים לברך את כל הקהל הקדוש הזה. זכינו היום קצת ללמוד על ככה גרגיר אחד מתורתו של הרמ"ק, רבו של הארי הקדוש. יהי רצון שזכותו תגן עלינו ועליכם ועל כל עם ישראל, שיזכו לאור יקר ולאור נערב, יזכו לכל הטובות המתוקות, ועלייך יזרח השם וכבודו עלייך יראה, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך בא להם תורה ומשלות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויעדיל. Say it, love.